שלום לכולם, אז אנחנו מתחילים את התרגיל הבא שלנו. כאן אני רוצה לדבר על טיפוס של המשתנים, כאן אני רוצה לדבר על קליטה משתנה מהמקלדת ופלט על המסך. נניח אני הגדרתי משתנה מטיפוס בית. משתנה מטיפוס בית, משתנה נם, ופה הצהרתי על המשתנה, אתם רואים כף מקווקף בצבע ירוק, זה אומר שהצהרתי על איזשהו משתנה אבל לא השתמשתי בו. אז אני כן רוצה להשתמש בו, נגיד אני רוצה על המסך להצהיר, זאת אומרת לראות איזושהי הזמנה כדי לקלוט את המשתנה. אז פה אני כותב get enter your number. ופה מה שאני עושה, אני אומר שנם שווה בית נקודה פרס, ופה קונסול נקודה readline. מה אומרים שני שורות האלו? כאן אני רואה פלט על המסך, enter your number, ופה אני בעצם קולט לתוך משתנה מהמקלדת איזשהו ערך. קונסול נקודה readline, זאת אומרת זו פונקציה שמבצעת את הקלט מהמקלדת. בית זה אומר שזה מהטיפוס בית. אז כאן מה שאלה לעשות, אני רוצה להציג את המשתנה על המסך, אז אני כותב קונסול נקודה right או right line, זה לא משנה, אני מציג את המשתנה now, לא מציג אלא קולט, כאן אני קולט וכאן אני מציג משתנה על המסך. אז קונסול נקודה readk, הפונקציה הזאת, התפקיד של הפונקציה הזאת לגעת במקש כלשהו, זאת אומרת read לקרוא k מהמקלדת, אז תוכנית תסתיים. זאת אומרת אם אני לא ביצעתי את הפונקציה הזאת, אז מה שאני אעשה, זאת אומרת אמור לראות את התרגיל עד לשורה הזאת. בואו נסתכל, אם עכשיו אני מריץ, מה אתם רואים? אתם רואים enter your number, וכאן רגע אני אגיד לכם מה קרה פה, כי כאן אני עכשיו פשוט קודם עבד את התרגיל הקודם ושמרתי אותו, ועכשיו enter your number, אז אני קולט איזשהו ערך ומציג אותו על המסך. תסתכלו, בנוסף להכל אני רוצה לדעת מה הגודל של טיפוס הזה, טיפוס בית, כמה מקום בזיכרון הוא לוקח. אז מה אנחנו עושים? אז אני רוצה להציג על המסך, ויש פונקציה שנקראת size of. אז פה אני כותב size of, ופה אני כותב מילה בית. אז מה הוא יעשה? בעצם בתרגיל הזה יש שתי משימות, משימה אחת לקלוט ערך מהמקלדת ולהציג אותו על המסך, ואחר כך להציג על המסך גודל של משתנה מטיפוס בית. בואו נסתכל, נגיד קלטתי על המסך, משתנה, עכשיו עשיתי Enter, אז מה אני רואה? אני רואה את המשתנה על המסך ואני גודל של טיפוס. אני רק רוצה להגיד לכם שטיפוס הכי קטן זה בעצם בית. בית הוא תופס בזיכרון גודל בבית אחד. בוא נגיד כאן מובן מהמילה הזאת, בית. בואו נסתכל. כאן אני עכשיו רוצה לדבר על טיפוסים האחרים. בואו נסתכל, כאן אנחנו נדבר שבית לוקח, נגיד כמה, בית אחד, ופה בואו נסתכל כמה לוקח משתנה מטיפוס אינטג'ר, זה טיפוס אחר. יש משתנה מטיפוס דאבל, רגע, דאבל, אז כאן
משתנה מטיפוס דאבל. אני כתבתי כאן לא נכון. דאבל, ויש משתנה מטיפוס לונג. אני פספסתי כאן משהו. כן. יש משתנה מטיפוס צ'אר. אז אנחנו נדבר עכשיו על כל הטיפוסים. אוקיי. לפני שאנחנו נמשיך, אני רק רוצה להגיד לכם שמשתנה מטיפוס בית בזיכרון לוקח בית אחד, משתנה מטיפוס צ'אר לוקח בזיכרון שני בתים, משתנה מטיפוס אינטג'ר לוקח 4 בתים, ומשתנה מטיפוס דאבל ולונג לוקח 8 בתים. בואו נסתכל. אם עכשיו אני אריץ, אז אנחנו נראה שבית בזיכרון לוקח בית אחד, משתנה מטיפוס צ'אר לוקח 2 בתים, אינטג'ר 4, דאבל ולונג 8. כאן אני פשוט לא שמתי לב, אז הנה עוד פעם, לונג לוקח 8 בתים. זה הכל, זה על הטיפוסים. אני סוגר את ההקלטה, ואחר כך אתחיל את הקלטה אחרת, שאני רוצה שההקלטות יהיו קצרות ומובנות.